ברכות מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, אנחנו בעזר השם נברך, אנחנו שיעור השבוע לפרט, אסתר, בינה, חיה וקריסה, לכל אחד שחושב על מישהו שרוצה שהשיעור יהיה לפרט, קרוב משפחתו, לפקידה, למה שצריך, לרצון שהשיעור הזה קיים בו לכל בשרו מרפא. מי שצריך רפואה שלמה, שיהיה רפואה שלמה נשמה מתוך או שאר חולי ישראל. אנחנו השבוע נדבר בשיעור על הלכות גבולתם של ישראל מכיוון מה שכתוב בפרשה ופדיון בכורות. אבל אי אפשר אפילו להזכיר את התהילה של השבוע של הבבא סאלי עליו השלום, ואזכיר בזה רק משהו אחד קטן וחשוב. אנחנו יודעים שהמשפחת המחצר מתייחסת לצדיקים, שורה של צדיקים, ואחד מהם חשוב מאוד, והיה בעל מופת מדהים, זה רבי יעקב המחצר, הסבא של הבבא סאלי. אז אני יכול לשלוש. יש לנו הרבה מעשים וסיפורים. אני רוצה להתמקד במעשה אחד, שמוראה בעליו בכלל אני מזכיר אותם לא פעמים, זאת העלייה של אבילי יעקב לארץ ישראל. הוא עלה בשנת תף פרשמן. תף פרשמן, זה צריך להיות לפני כמה? 30 שנה. 30 שנה בתקופה ההיא כמעט לא חיו פה יהודים בארץ ישראל, אבל דבר מופלא מאוד היה, שבשנים האלה הייתה התעוררות של עלייה לארץ ישראל מכמה מקומות בעולם באופן ממש מופלא. הוא עלה, לא לבד, עלה עם שיירה ארוכה של אנשים שבאו יחד איתו. זאת אומרת, ממש באו קבוצה גדולה, בדרך הם עברו מעיר לעיר, לכפר לכפר, להגיד לאנשים, קום ונעלה ציון. ממש חבורה גדולה. ולמה הוא עלה? שראיתי כתוב בשם נינו, רבי דוד אבוחצירא מנהריה, שהוא קיבל הוראה משמיים. באו אליו, אמרו לו, הגיע הזמן, תעלה. זה דבר מעניין, למה? מכיוון שהגמרא מסכת והבתרא אומרת, גמרא מפורסמת, כולכם עדיין מכירים, אמר רב אביבימי במין חיפה, מיום שחרב את המקדש נתלה נבואה מן החכמים, מן הנביאים, וניתנה לחכמים. כך כתוב. הנבואה נלקחה מן הנביאים, ניתנה לחכמים. זאת הגמרא, מה זה? חכם הוא לא נביא, אתה חכם נביא הוא, והרי כתוב, ונביא לבב חוכמה, אלא אף על פי שנתלה מן הנביאים, מן החכמים לא נתלה. נביא חכם להיות, חייב להיות חכם, שנאמר, אין השכינה שורה, אלא על חכם וגיבור ועשיר. כן, אז חכם להיות, חייב להיות הנביא חכם. אבל הנבואה שיש לו לא מחמת נבואתו, אלא מחמת חוכמתו, כן? וחכם אביו, עדיף מנביא, כך אומרת הגמרא. זאת הגמרא הוכחה, מניין הוכחה, שחכם יש לו נבואה. אומרת הגמרא, תדע, דעה גברה רבה אמר מילתא, איש חכם אמר, זה דבר תורה, ומתאמרה משמי דגברא רבא אחרינא, אתה יכול לשמוע את אותו דבר תורה, אומר אותו מישהו אחר. מוראה בעליו השלום תמיד היה רגיל להביא דברים שאמרו אותם חכמי אשכנז, ואמרו אותם גם חכמי ספרד, אתה אומר, אלה חיו פה, אלה חיו פה, לא הכירו אחד את השפה של השני, אבל אותו חידוש, זה אומר פה וזה אומר פה, מכאן אתה למד שזה ממש משמיים, נביא לבב חוכמה, כן? כך אומרת הגמרא, וזו גמרא מסכת בבא בתרא, וזה דבר מעניין. אם אתה רואה שמארבע מקומות, זו אותה שנה ממש, עלו אלפים של תימנים בעליית מה שנקרא העלה בתמר, אומרים תמיד בתמר, תף רש מם ב', אבל באמת זה היה גם תף רש מם א', זה היה בכמה גלים של עלייה, עלו גם הבילויים, ועלו גם חובבי ציון, אלה מרומניה, אלה מרוסיה, אלה ממרוקו, אלה מתימן, בבת אחת עולים לארץ ישראל. עכשיו דבר גם כן, יש צד שני למטבע הזה, באותה שנה,
באותם שנים. הייתה התעוררות של גויים ממש לעשות פרעות ביהודים. גם היה ברוסיה, מה שנקרא אז פרעות בנגב, וגרשו את היהודים ממוסקבה. בקיצור, דחקו אותם, קומו צאו. וגם בתימן היה גזרות קשות, הייתה גזרת היתומים. כל תינוק יתום אמרו התאסלם. והיה גזרה אחרת שאמרו שכל היהודים צריכים פשוט לנקות את, חוץ מכבודכם, את כל בתי השימוש בצנעה שם. כאילו, כל מיני דברים של ביזיונות. והיהודים התימנים, יהודים חכמים, הבינו שמשנה הם דוחקים אותם החוצה. וגם כן היה ברומניה כל מיני פרעות של הגויים. היהודים הבינו. זאת אומרת, גם היהודים הבינו וגם הגויים, לצערנו, הבינו את הדבר הזה, וזה פלא. אז באותה שנה, אביר יעקב, היה לו התעוררות גדולה, למרות שהקהילה של עמו תישאר, מי ילמד אותנו, מי ידריך אותנו, מי יכוון אותנו. הוא אמר להם, זהו, הגיע הזמן, בואו תעלו יחד איתי. כך היה ממש, זה לא, ממש עליו נאמר, חכם עדיף מנביא, שזכה ממש לכוון לדבר הזה. הנכד שלו, הבבא סאלי, שהשבוע ההילולה שלו, הרב תמיד מזכיר את החוכמה המופלאה שלו, כמה היה תמיד, הוא תמיד אומר, כולם ידעו שהוא בעל מופת, לא ידעו כמה שהוא תמיד חכם גדול. וגם הוא, שלוש פעמים עלה לארץ ישראל, בתף רש פ' ב', בתף רש צדי ג' ובתף שין י'. עלה, אמרו לו, תחזור, קוראים לך, אי אפשר, אתה לא... חזר. שוב עלה, אמרו, תשמע, אי אפשר בלעדיך, חזר. פעם שלישית תף שין, כבר רוב יהודי מרוקו עלו כבר לארץ ישראל, אז הוא עלה ונשאר פה, ובאמת זכה ממש לקדש שם שמיים ברבים. מור אבא אמר עליו כמה פעמים, בחיים חיותו זכו להכיר את גודל קדושתו. אחרי פטירתו, ממש התקיים בו גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, שממש כוח ההשפעה שלו הוא השפעה עצומה והשפעה גדולה, באמת יהיה רצון שזכותו תגן עלינו ועליכם, אמן. הזכרנו, אמרנו בתחילת השיעור, שאנחנו נותן את השיעור היום על הלכות פדיון בכורות. תגידו, בסדר, פדיון בכורות זה מצווה נדירה. רוב הציבור פה יכול להגיד, רגע, אני כבר יש לי ילדים, פדיון בכור עושים, יכול להיות פעם בחיים ואולי. זה תלוי אם אדם יש לו בן, ואם הוא לא כהן ולא לוי, ואשתו לא בת כהן ולא בת לוי, ולא היה נפל קודם, ולא הייתה בת ראשונה, אז אין המצווה, מצווה שהיא נדירה. אז למה אני מלמד את ההלכה הזאת? למה אני מלמד אותה? מכיוון שהיא כתובה בתפילין שלכם. ועל התפילין כתוב, והיה לאות על ידיך, ולטוטפות בין עיניך. זה תפילין, התורה אומרת, תזכור את המצווה הזאת תמיד. תמיד. וגם אם אדם לא זכה לקיים בעצמו מצוות פדיון בכור, אז כתוב, בעל השדה חמד מביא, שמי שבא ומשתתף בסעודה של פדיון בכור, זה כמו פי דלת תעניות, כמו 84 תעניות. 84 תעניות זה הרבה, תגיד, אתה אוכל וגם יש לך כמו 84 תעניות. זה, למה זה? כי זה כתוב, יש לזה סיבה. התורה אומרת, למה יש מצוות פדיון בכור? כל בכור, למה? מכיוון שהשם הרג כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, השם הרג אותם, על כן אני זובח כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בנה הבדל. זאת אומרת, בכלל שהשם יקע כל בכור בארץ מצרים, בגלל זה אנחנו מצווים במצוות פדיון בכורות. ולמה באמת השם הרג כל בכור בארץ מצרים? מה היה הטעם? כתוב מפורש. אומר לו הקדוש ברוך הוא לפרעו, כן? וכך אומר למשה, תגיד לפרעו, ואמרת אל פרעו, כה אמר השם, בני בכורי ישראל. עם ישראל זה הבן הבכור שלי. ואומר אליך, שרח את בני ויעבדני. ותמאן לשלחו,
על כן אומר השם, הנה אני הורג את בנך, את בנך בכורך. זאת אומרת, כל מכת בכורות, למה הייתה? כי מישהו ירער על זה שעם ישראל הוא בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא. לכן מכת בכורות. בגלל שהוא ירער וחטף כזאת מכה, באה התורה ואומרת לנו, אתם, אל תשכחו. אתם בנים בחרים, בחורים של הקדוש ברוך הוא. כל פעם שאתה מניח תפילין, והיה לאות על ידיך וזיכרון בין עיניך. תזכור מה כתוב בתפילין. אני מניח תפילין, קצת ידי חובה. תדע מה כתוב שם. יש כאלה קוראים את פרשיות קדש ויקי ויעך כל בוקר בשעה שמניחים תפילין, וטוב עושים. כי דרך זה אתה גם לא רק מניח, קושר אותם על היד ועל הרוף, אלא גם אתה זוכר מה כתוב שם. מה כתוב שם? שמי שלא יודע שעם ישראל הוא בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא, תראה מה קרה לו. לכן בא הקדוש ברוך הוא וציווה אותנו מצוות פדיון בכורות, כדי שנזכור כי אלה בכורות שלנו קדושים, כיוון שבני בכורי ישראל. אז זה צריך לזכור אותו, מה שאמרתי לכם, לזכור אותו בכל פעם שאתה מניח תפילין. ולזכור אותו, גם כן, בכל פעם שהולך למצוות לסעודת פדיון, פדיון של מישהו. אתה בא לסעודה, אתה צריך לזכור, למה עושים את הסעודה? כי בני בכורי ישראל. ואם אתה שומע איזה גוי מדבר נגד עם ישראל, גם תדע מה הוא אומר. איך הוא מעיז לדבר? סכנת נפשות? אתה מדבר נגד עם ישראל? נגד בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא? איך אתה לא מפחד? תראה מה קרה לפרעה שדיבר נגד בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים את הדבר הזה לזכור. אז בואו, אנחנו נלמד את ההלכות האלה כדי להבין קודם כל מה ההלכה. ההלכה אומרת, ההלכה הזאת של פדיון בכורות מוזכרת גם פה וגם בספר במדבר, שם כתוב, ופדויה מבין חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרה הוא. כן? 20 גרה הוא, אז היום שתדעו לכם מה פורט 20 גרה, זה במקרה יוצא כמעט מדויק, היום כל שקל, שקל קודש, הוא 20 גרם כסף. אז 5 שקלים, זה 100 גרם כסף. אם אדם שואל כמה הוא צריך לפדות את בנו, 100 גרם כסף, כמה זה 100 גרם כסף? אז בדקתי, לפני שאני אומר את השיעור הזה, היום 100 גרם כסף, בבורסה בלונדון זה 190 שקל. אבל הרב עליו שלום היה אומר, אתה לא קונה בבורסה, אתה קונה פה. אז פה זה פלוס מע"מ. ופה גם כן, המוכר, מוכר לך, צריך את העמלה שלו, ואני נסע ללונדון, הביא לך את הכסף לפה. מה, לא מגיע לו דמי נסיעה? אז היום, המחיר של 100 גרם כסף, אם אתה קונה אותם, זה בערך 250 שקל. זה משתנה, זה לא כל יום אותו דבר, זה כל יום זז. היום זה מחיר יחסית זול, שתדעו לכם, פעם היה יקר. אנחנו אומרים 5 סלעים, 5 סלעים זה למשל 5 שקלים, זה אותו דבר, כן? היום זה המחיר זול, כמה זה היה עולה פעם? אז תזכרו, באחד גדיה אנחנו אומרים שאחד גדיה לזווין הבא בתרי זוזה, נכון? תרי זוזה, 2 זוזים זה מחצית השקל, זאת אומרת, שקל זה 4 זוזים, 5 שקלים, זה 20 זוזים, זאת אומרת, פעם ב-250, ב-100 גרם כסף, ב-5 שקלים, היו יכולים לקנות, כמה? 10 גדיים. 10 גדיים. איפה זה היום? המחירים השתנו, אה? נכון? גמרא אומרת שבפתח חזית החקלאות 2 דונם אדמה, כן? לפי החשבון של ויקרא שם לגבי ערכים. קיצור, המחיר של הכסף בעולם ירד פלאים, שתדעו לכם. אמרו לכם, 250 שקל, תגיד תודה רבה ותשתקו. תגיד תודה רבה שיש לכם ילד. יש סיפור בגמרא על חכם אחד, שקראו לו רב כהנה, שבא לפדות בן בכור. הוא היה כהן, רב כהנה אמרת, נכון? כהן. הוא בא לפדות מישהו, ולאדם לא היה כסף.
אבל לרב כהנא, הכובע שלו נפל, התלכלך. אמר לו, הרב, תשמע, יש לי כובע בשבילך. אתה מוכן לקבל את הכובע הזה בתור 5 סלעים? הכובע לא שווה 5 סלעים. אמרנו, שווה 10 גדיים. אבל רב כהנא באותו רגע צריך את הכובע. הוא חשוב וזה, לא מכובד. אמר, אתה יודע מה? לקחתי את זה ב5 סלעים. אמרת הגמרא, האומר, עגל זה לפדיון בני, תלית זה לפדיון בני, לא אמר כלום. אבל הוא אמר לו, קח את זה כמו 5 סלעים, כי ברגע זה שווה לך 5 סלעים, כמו הסיפור של רב כהנא, שבאמת היה צריך שהוא גברא רבא, וזה לא מכובד שהוא ילך בלי סודרה, שם מדובר על, כן, חליפה, סודרה, בגד, שהוא היה צריך אותו באותה שעה. אז באותה שעה זה חשוב לו. הוא יכול לומר, בשבילי שווה כמו 5 סלעים, ואני מקבל את זה לפדיון הבן. מורה בעליו השלום היה רגיל לומר שפעם היו נוהגים לעשות לפדיון הבן, להביא כוס כסף שהמשקל שלה הוא 100 גרם. ועם זה היו עושים פדיון הבן. לא חייב דווקא מטבעות. אם ההלכה אומרת שאפשר להביא גם דבר שהוא שווה כסף, אז תקח שווה כסף. אנשים לפעמים היום רצים, אומרים, אני אביא את המטבעות. לא חייב. קח כוס כסף אמיתי, לא מצופה כסף, אמיתי כסף. שקול אותה, 100 גרם, תעשה איתה פדיון, זה בסדר גמור. אתה יכול את הדבר הזה לעשות פדיון, כן? גם פמותים אפשר, כל דבר. אבל כתוב ששטרות לא. מה זה שטרות לא? אתה לא יכול להוציא 200 שקל מהכיס, או 250 שקל מהכיס, או צ'ק לכתוב 250 שקל, תת לכהן כך ופדיון הבן. למה? הגמרא אומרת, צריך כסף ממש. יש דעה שאומרת שהיום הכסף הוא ממש, אבל זה לא, הלכה לא ככה. הלכה צריך כסף ממש. למרות למה אנחנו יודעים בעולם היו שהבנק עושה פיחות, זה קורה, היו בעולם מקרים שהבנק, המדינה החליטה, הכסף יצא מהשימוש, מבטלים אותו. היו דברים כאלה, דברים מעולם. זאת אומרת, זה לא ערך אמיתי, זה ערך שהמדינה קבעה. קבע היום ככה, מחר תקבור אחרת, לכן זה לא, אתה לא יכול לעשות פדיון בשטר או בצ'ק. אבל אתה יכול לעשות פדיון בגבי הכסף, בפמותי כסף, כל דבר ששוקל 100 גרם או יותר, אתה יכול לעשות אותו פדיון. אתה יכול גם, אם יש לך נניח גבי המיוחד, ששווה, אין לו 50 גרם, אין לו 100 גרם, קטן, אבל הוא בעל ערך. יש לה... אמא שתאריך ימים, גבי הכסף של רבי יעקב אבוחצירא, שהבבא סאלי קיבל אותו מסבא שלו, והוא העביר אותו למורה בעליו שלו, ונמצא אצלה. זה, תמכור אותו $1,000,000, שווה יותר. אז גם אם יש שקל, נגיד, 50 גרם, או גם אם הוא שוקל, גם אם הוא עשוי לא מכסף, אלא מסתם ברזל, יגיד הכהן, לדידי שוויה לי, בשבילי שווה כמו 5 סלעים, ויותר. אפשר לעשות את הפדיון. כיוון שזה לא חייב, אתה יכול גם, אמרנו, סוודר אפילו, אבל לא שטר, כן? הכלל ברור? טוב. עוד יש דבר מאוד חשוב. מאוד חשוב שצריך לשים עליו לב, כי לפעמים אנשים טועים בו. יש כאלה, נותנים לכהן את המטבעות, אחר כך, בצד, הוא טוב, תחזיר. כתוב ככה, בהלכה, מעשה שהיה, רבי טרפון כתוב, היה נוטל ומחזיר. יש אומרים לעניים הוא היה עושה ככה. פעם אחת היה מעשה, כן, של רבי חנינה, גם כן היה עושה ככה. הוא רואה, הוא איזה אבא אחד, לקח ממנו את הכסף, 5 סלעים, אמרנו, זה הרבה כסף היה פעם. הוא רואה שהאבא מסתובב סביבו ככה, עושה עיגולים סביבו, עקפות. מסתכל עליו, הוא אומר לו, מה? אמרו לו, אני... הוא לא אומר כלום, אבל הוא רק רומז. מה, אמרו לו, אתה רוצה את הכסף חזרה? דע לך שזה לא בסדר מה שאתה עושה. הבן שלך לא פדוי? למה? כי בשבילך... לא נתת באמת את הכסף.
עשית כמו טקס. זה לא נקרא לתת. זה לא נקרא לתת. יש אומרים שאמר לו, אם אני אתן לך, הבן שלך לא פדוי. יש אומרים שאמר לו, אפילו אם אני לא אתן לך, רש"י הביא שתי הדעות, גם אם אני לא אתן לך, הבן שלך לא פדוי, כי אתה לא התכוונת לתת. לעומת זאת אומר הרמב״ם, אם אדם נותן מתנה על מנת להחזיר, נתן על מנת להחזיר, זה בסדר. כי הוא נתן. פה הוא בכלל לא נתן. הוא עושה כאילו. אני צריך לשים לב לזה, כי לפעמים אנשים באים מפדיון, באים לכהן, יש לך 500 מטבעות? יש לו, נותן לו, משלם לו. לא. זה צריך להיות ממש. אתה מוציא מכיסך 250 שקל, שזה המחיר. קונה את המטבעות מהכהן, שלך עכשיו. אם המטבעות האלה אתה עושה פדיון, נותן לו, זה בסדר. או, כמו שאמרנו מקודם בשם הרב, תן לו גביע כסף. תן לו פמות כסף, תן לו איזה כלי שהוא שוקל מהגם, וזה בסדר גמור. עוד כותב השולחן ערוך, אם הכהן רוצה להחזיר, מותר לו או אסור לו? אז אם זה אדם עני שאין לו, להחזיר. אבל אל תהיה רגיל תמיד להחזיר. למה? כי אם הכהן תמיד יחזיר, מה שיקרה, כולם יבואו אליו, הוא, אתה גורם, הפסד לכל הכהנים, הכהנים זה הפרנסה שלהם. הם מתפרנסים מהכסף הזה. אתה כל פעם מחזיר, כל האבות של הבחורים של הפדיון בן יבואו אליך, גרמת, הפסד לכל הכהנים אחרים, לכן אל תעשה דבר כזה. איך סופרים? הפסוק אומר, הוא פדויו מבין חודש תפדה. זו שאלה מאוד חשובה. הרבה מתחבטים בה, הרבה הפוסקים דנו בה. כמה זה חודש? כמה זה חודש? יש בזה דעות שונות. מה זאת אומרת, מה זה חודש? מה זאת אומרת, חודש זה חודש? מה זה? לא, יש הבדל מה זה חודש. יש לנו חודש, זה זמן שהלבנה עושה סיבוב שלם. כמה זמן הלבנה עושה סיבוב שלם? אז יש לזה חשבון מדויק, חכמי היסוד ידעו את זה, ממש באופן מדהים, לפני כל חכמי אומות העולם, באופן מדויק, שזה כפתת ימים, י' ב' שעות, ותשצג, תשצג זה 793 חלקי תטרף, חלקי 1080. זה חלקיקי שעות, כן? זה הזמן של סיבוב שלם של הלבנה. וצריך לומר, סיבוב ממוצע. למה? לא תמיד הסיבוב הוא אותו אורך. איך אומר את המשנה? פעמים שבאה בארוכה, פעמים שבאה בקצרה. אז יש דעה, דעת היראים, אחד, רבי עזר ממיץ, אחד מגדולי חכמי אשכנז, אומר, פדיון אתה עושה אחרי כפתת ימים, י"ב שעות, תשצג חלקים. אז אתה עושה פדיון הבן. יש דעה שנייה אומרת, לא. איך אתה מחשב חודש? איך מחשבים? חודש מחשבים, עכשיו אנחנו ראש חודש. אתה באמצע היום אומר, עברו כפתת י"ב שתצג, אני מפסיק את ראש חודש באמצע היום? לא. חודש זה ימים שלמים. זה לא לפי שעות. חודש, או ראש חודש, או חודש מתחיל בשקיעה, אחרי 29 או 30 יום נגמר בשקיעה. הוצאת הכוכבים. זהו, אתה לא אומר באמצע היום. וכשהתורה אמרה, הוא פדויה ובין חודש, היא התכוונה לומר, חודש, חודש. לא משנה אם עברו שעות או לא עברו שעות. למה היא נפקה מינה? אתן לכם דוגמה. אם אדם, ילד נולד, שעה לפני השקיעה. כן? לפי החשבון שבו אנחנו עושים חודש ממש, חודש לפי ימים, ולא לפי שעות, אז אתה סופר, איך סופרים? הרב תמיד היה אומר, הכי קל לספור, באותו יום שהוא נולד, יומיים אחר כך, נגיד נולד בשבת, כן? אז יום שני אתה עושה את הפדיון.
נולד בשני, יום הוליד את הפדיון. כן? זה החשבון של ימים. חשבון של שעות, אם נולד נגיד בשבת, בשעה לפני השקיעה, ואתה עושה את הפדיון ביום שני, ליל שני, זאת אומרת, יום ראשון בלילה, ליל שני, מבחינת ימים זה 31 יום, כן? מבחינת שעות זה פחות מכפתת י"ב תשצג. אז יש דעה שאומרת, העירים, אומר, לפי שעות, עברו השעות, אז אתה לא יכול לעשות בערב פדיון, ובאמת, הפתחי תשובה מבין, וככה נהגו האשכנזים, לא עושים פדיון לפני שעוברות 29 ימים, י"ב שעות ותשצג חלקים. זאת אומרת, ולכן, מה המנהג אצלהם? שלא עושים פדיון בלילה, רק עושים פדיון ביום. למה? כדי שלא להיכנס לספק הזה. לעומת זאת אומר רבי עקיבא איגר, אם קרה למשל שאותו יום היה שבת, כן? אז במקרה כזה, כשעושה את הפדיון במוצאי שבת, כבר לכולי על מה עברו גם השעות וגם הימים, ואז אפשר לעשות פדיון בלילה. הרב עליו השלום בנושא הזה פוסק כמו השו"ת גינת ורדים, שפוסק כמו הרמב״ם, שאומר אנחנו עושים בדיוק לפי ימים, כך גם פוסק ערוך השולחן. אז הוא אומר, אפשר לכתחילה גם כן לעשות בלילה. לכתחילה בלילה, ולכתחילה לא מתחשבים בכלל בכפתת י"ב תשצג, אלא רק בימים, כמו שאנחנו יודעים, שלגבו כל דבר של חודש אנחנו עושים את החשבון לא לפי שעות, אלא לפי ימים. ובאמת, גם רבי עקיבא לכתחילה ככה סובר, רק אומר משום שפדיון הבן זה דבר שהוא פעם בחיים. ומצווה שאתה עושה פעם בחיים, תעשה אותה בהכי הידור שאתה יכול לעשות אותה. הכי מהודר. אם אדם פדה את הבן שלו לפני שהגיע הזמן, הוא לא יצא ידי חובה. אלא אם כן, הוא נותן את הכסף ואומר, אני נותן לך אותו עכשיו כפיקדון, סוג של פיקדון, על חשבון שיהיה פדוי בסוף ה-30 יום, זה בסדר. יש באמת שאלה, מביא אותו הרב בעל תרומת הדשן, הוא אומר, למה לא עושים פדיון בשבת? אפשר, אבל אנחנו בשבת לא עושים, שזה נראה כמו מקח או ממכר, כן? הוא אומר, תתן אתה האבא, תן לכהן ביום שישי את הכסף, תגיד לו, נותן לך את הכסף הזה עכשיו, על כך שהבן יהיה פדוי בשבת. עקרונית אפשר ככה לעשות, אבל לא עושים את זה, כדי לא לסבך את האנשים. עדיף, תדחה את זה למוצאי שבת או ליום ראשון בבוקר, מאשר תעשה את הפדיון באופן שכזה, כן? וכך כותב ברכי יוסף, שאנחנו בפועל לא פוסקים כמו דעת הבך, אלא לא לכולה ולא לחומרה. לא כמו העירים, זאת אומרת, אלא רק לפי ימים ולא לפי שעות. כן. ההלכה של פדיון בן היא כתויה בפטר רחם. כל פטר רחם. יכול להיות מצב שבן הוא לא בכור לפי שניים, וכן בכור לפדיון. למשל, אם למישהו יש שתי נשים, כן? אז הבן מהראשונה הוא נחשב בכור. אבל מכיוון שפדיון בכור זה תלוי ברחם, באימא, זאת אומרת, אז לכן, גם הבן של האישה השנייה, בין אם נשואות יחד, לא נשואות יחד, הוא נחשב בכור. יכול להיות לאבא שיהיה לו כמה בכורים, כל אישה זה תלוי בה, ולכן זה תלוי, כתוב פטר רחם, זה תלוי ברחם, זה תלוי באישה. אז אם האישה לא ילדה, אז באמת הבן שלה הוא חייב פדיון בכור. מכיוון שזה תלוי בפטר רחם, מה הדין כאשר חלילה יש מציאות שבה האדם לא נולדר חרחם, למשל בניתוח, יוצא דופן מה שנקרא, מה שמקובל בעולם לקרוא ניתוח קיסרי, אבל לא צריך להשתמש בשמות של הגויים. יש שמות שלנו. במשנה כתוב, נקרא יוצא דופן. יוצא מהצד, כן? במקרה כזה, הוא
הוא לא פטר רחם, לא נולד מהרחם כמו שצריך, אז הילד כזה לא עושים לו פדיון. אבל יש לפעמים לידה שעושים זירוזים, או לידה עם מלקחיים, או כל מיני שיטות, שהלידה הוא נולד בדרך הרגילה רק בעזרה מבחוץ, במקרה כזה עושים כן פדיון. וזה שאלות נפוצות בימינו, שהיום יש הרבה עזרה שעוזרים ללידה. בכל מקרה, אם הבן נולד בניתוח קיסרי, לא הוא ולא הבן שאחריו, כמובן הוא לא חייב בפדיון. אותו דבר, יש לזה הרבה דוגמאות, אנחנו נביא את הדוגמאות בהמשך לפי הזמן. מכיוון שזה תלוי ברחם, אז בדרך כלל אנחנו אומרים, אם בת כהן נישאה לישראל, היא לא אוכלת בתרומה. למה? היא כבר לא נחשבת יותר בת כהן, נחשבת בת ישראל. וכן להפך, בת ישראל שנישאת לכהן, היא כן אוכלת בתרומה, כי היא נחשבת כעת כמו בת כהן. אבל אם בת כהן או בת לוי נישאה לישראל, מכיוון זה תלוי ברחם, הילד שלה הוא לא חייב בפדיון והוא פטור מפדיון. ואת יכול להיות מצב שהאבא ישראל, והאימא היא בת כהן או בת לוי, ממילא הבן שלהם לא נפטר. בכור שנולד אחרי הפלה, זו שאלה לצערנו נפוצה, האם הוא נחשב בכור או לא נולד בכור, לא נחשב בכור. באמת, זו שאלה מאוד מורכבת, אי אפשר להיכנס בה לכל הפרטים, אבל ככלל, תלוי באיזה שלב הייתה ההפלה הקודמת. וזה חשוב, למה? כי אם ההפלה הייתה בשלב שכבר הייתה צורת ולד, אפילו אם היא קטנה ביותר, כן? אז כל עוד זה כבר יותר מ-40 יום והייתה צורת ולד, מי שנולד אחריו, הוא כבר לא נחשב פטר רחם, כיוון שהאמא כבר ילדה, אולם נפל אבל ילדה, ובלבד שהייתה צורת ולד. אז זה צריך תמיד לשים לב, לשאול בדיוק מה קרה. ואם זה ספק, אז מה עושים? עושים פדיון בלי ברכה. למה? כי מספק אתה לא אומר מה, אז מה, נשאיר את זה בלי פדיון? יש סיפור, הוא מביא אותו, בעל כף החיים, ביורדיה הוא מביא את הסיפור, מעשה בבחור אחד, שלא עליכם היה נטוי למות. ואמר, תפדוני, תפדוני. כך היה צועק, אמרו לחכם, מה הוא אומר? אמר להם, שם הבכור הוא? אמרו לו, כן. אמר להם לפדותו ויחיה. מיד נתנו לכהן 5 סלעים, וחיה 25 שנים אחר כך. כך מביא הספר חסידים. סיפור מעשה מביא אותו כף החיים. ולכן אומר, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, שאם אדם חייב בפדיון ולא פדו אותו, תראו מה הסיפור מספר, דבר נורא ואיום. לכן, אם יש ספק בנושא הזה, עושים פדיון, רק בלי ברכה. גם אם אדם קיים מצווה ולא בירך, נניח אדם מניח תפילין ולא בירך, יצא ידי חובה. אדם, אישה הדליקה נרות שבת ולא בירך, יצא ידי חובה. אדם לבש ציצית ולא בירך, יצא ידי חובה. כתחילה עדיף שיהיה עם ברכה. אז כשיש לנו ספק, תעשה פדיון בלי ברכה. זה המקרה שכאשר אדם נולד אחרי הפלה. יש לפעמים בפדיון, מה זה לפעמים? יש נוסח, תמיד מופיע בסידורים, שואלים את האבא, במה אתה רוצה יותר? בבן שלך או ב5 סלעים, נכון? נו, ואם הבן יגיד, אם האבא יגיד, אני רוצה ב5 סלעים, אני לא רוצה את הבן שלי, הוא יכול לומר דבר כזה? איך יכול לומר? הוא לא יכול לומר, למה הוא לא יכול לומר? מכיוון שהתורה אמרה, תפדה, לא אשאיר לך אפשרות, תגיד לך כן או לא. זה לא דבר שתלוי בו. מה, עכשיו, המקור של זה, זה לא המקור, זה כתוב, מביא את זה הטור בשם מנהג הגאונים שככה היו עושים. אז מה זה הדבר ששואלים אותו, במה אתה רוצה יותר? כן, הרי הוא לא יכול, מסביר בעל ערוך השולחן, שאילולי הפדיון, אם לא היה פדיון, אז הבן הזה היה צריך להיות כמו כהן. התורה מספרת שבתחלה העבודה הייתה בבחורים. מה זאת אומרת בחורים? כל משפחה יש לה נציג אחד לבית המקדש. זה הכוונה העבודה בבחורים. זאת אומרת, המטרה הייתה כדי שכולם ירגישו שייכים לבית המקדש. אבל אחרי חטא העגל, שקרה מה שקרה, עברה העבודה מהבחורים לכהנים. שזה שבט מיוחד שהוא שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו,
מלאך השם צבאות הוא. אז אומר ארוך השולחן, אם לא היינו עושים פדיון בכורות, הכהן הזה היה צריך להיות כמו שמואל הנביא, בית המקדש, אצל אלי. הוא צריך להיות, למה הפדיון אנחנו עושים אותו? כי אתה אומר, עכשיו אני לא שם אותו ככלי קודש בבית המקדש, אלא הוא עכשיו אצלי בבית. לכן השאלה, במה אתה רוצה יותר? אתה רוצה את הבן שלך או אתה רוצה את החמש סלעים? כי החמש סלעים האלה בא להמחיש לנו, אתה לא יכול להגיד, התורה ציוותה את עושה פדיון, אתה לא יכול להגיד אני רוצה את החמישה סלעים. אבל ממחישים לך באופן הזה את, את, את ההבנה שתבין, שאם לא היה פדיון, הילד הזה היה צריך לעבוד בבית המקדש. ובאמת הדבר הזה הוא דבר חשוב. אנחנו לפעמים עושים את זה, זה לא טקס. כמו שאמרנו מקודם, אתה עושה פדיון בכורות, או אתה מניח תפילין, זה כדי לזכור את יציאת מצרים. זה כדי לזכור טוב את המציאות שבה הקדוש ברוך הוא אומר, אתה הבן הבכור שלי, אני שולח את ידי. שולח את ידי להוציא אותך ממצרים. השם בכבודו ובעצמו, אני ולא שרף, אני ולא מלאך, אני ולא שולח, אני בעצמי יורד להוציא אותך מבור תחתיות, ממתת שערי טומאה. למה? כי אתה הבן שלי. הבן שלי, אני אשלח את השליח שיוציא אותו. והקדוש ברוך הוא חשוב לו שאני יודע שהוא מתייחס לנו כמו לבנו בכורו. לכן אנחנו עושים פדיון בכור, כי מי שירער על זה שלא מה זה בבנים שלו, פרעה, כן? לכן חשיבות הגדולה של הסעודה, של סעודת פדיון בכורות. ולכן אנחנו מדגישים תמיד את השאלה הזאת, למרות שהיא שאלה לא מעשית, במי אתה רוצה, שתדע שהבן הזה הוא בן שיש בו קדושה, ויש שום שתחזור לעתיד לבוא. על פי ההלכה, אם בתשעת הימים, יש סעודה כזאת, כתוב בהלכה מביא הרמה, שאם מזדמן פדיון בכורות בתשעת ימים, עורכים סעודה ואוכלים בשר ושותים יין, להדגיש את הנקודת שזאת מצוות מצווה. לא כל סעודה נקראת סעודת מצווה. יש הרבה סעודות שאנשים עושים, לא, על פי הלכה לא נקרא סעודת מצווה. הסעודה הזאת כן נקראת סעודת מצווה, כי חשוב לנו להדגיש את החשיבות שאנחנו גם זוכרים שאנחנו בנו בכורו של הקדוש ברוך הוא, וכתב אסדכם, כתוב בכמה ספרים, שיש מעלה גדולה בהשתתפות בסעודת פדיון הבן, שכל האוכל ממנה כאילו צם, אמרנו פי דלת העניות. למה? כי הוא עכשיו הראה לכולם כמה הדבר הזה דבר חשוב. יש סיפור בגמרא, הרב סיפר אותו, מעשה שהיה, אומרת הגמרא שהיה הרבי, היה מנהיגם של עם ישראל, והיה מתנהג בקדושה גדולה. לראות יפה מי יכולים אותו, לפעמים רואים אותו בצער ובעוגמת נפש. ופעם אחת היה שם חכם אחד שעשה, קורא לו בר כפרה, עשה השתדלות לשמח אותו, והיה מעשה עם אחד בשם פליימו. שאל אותו, תגיד לו, אדם שיש לו שני ראשים, ראית פעם דבר כזה? לא. גם אני לא ראיתי, אבל בתמונות יש. אומר לו, באיזה ראש יניח תפילין? בראש ימין או בראש שמאל. רבי חשב שהוא עושה ממנו צחוק. אמר לו, מה? תעשה בצחוק, מה? זה שאלה אתה שואל. מה זה הדבר הזה? אני או תקבל לך גלות או נידוי. איך אתה עושה דבר? מה אתה אמרת? עושה צחוק בבית המדרש, בדיחות? אומרת הגמרא, משמיים, תוך כדי שהם, רבי ככה מקפיד על פליימו, נכנס מישהו לבית המדרש, אומר, כבוד הרב, יש לי שאלה. אומר לו, מה השאלה? נולד לי תינוק עם שני אנשים. כמה צריך לתת פדיון הבן? 5 סלעים או 10 סלעים? למה? כי זה נקרא ילד אחד או נקרא 2? כן? אמר רבי לפלמו, סליחה, סליחה, לא גלות ולא נדבוי, אתה בסדר, תשאר פה. לא סתם שאלת, ומשמיים גם גלגלו שאני אראה שזה אמיתי, ולא סתם שאלה מהאוויר. כן? אומרת הגמרא, נכנס זקן אחד לבית המדרש, עתה הוא סבא, ואמר, אך פדו תפדה את בכור האדם. כן? פדו תפדה. כל אחד שומע פה 2 פדיונות. מסביר שם הרש"י שבגולגולת למילתא, ויש לו 2 ראשים, אז חייב. אומר תוספות, בימינו לא שכיחה, אין אנשים עם 2 ראשים.
אבל כתוב במדרש על השמדי שיוצאים מתחת לאדמה, אדם אחד עם שני ראשים, הביא אותו למלך שלמה. ואמר לו, הנה הבן אדם הזה חי. גדל הבן אדם, האבא שלו נפטר, באו למלך אומר, הבן אדם הזה עם שני ראשים, ואני שניים, תנו לי שני חלקים בירושה. אמר לו, מה נעשה? לבא שלמה המלך, אמר, טוב, בוא נעשה בדיקה. לקח מים חמים, שפך על ראש אחד. שני הפיות צעקו, איי, איי. שניהם צעקו, אמר, אתה לא, זה לא שניים, זה אדם אחד. באמת, בדורנו יש אנשים שאומרים שאיך נראה שני ראשים, זה ששני עוברים בתהליך העיבור, מתבקים אחד לשני, ואז מה שעושים היום בדרך כלל מפרידים אותם, אם אפשר. אבל תמיד אפשר להפריד אותם. לפעמים הם כל כך מחוברים שהם נהיים ממש כמו הסיפור של שלמה המלך, ששופכים על אחד, שניהם צועקים. אבל, אז זה שניים. אבל אם באמת לא ככה, זה אדם אחד. כן? מה קורה כאשר מגיעים לפדיון לבן, והאבא לא הביא כסף. שכח להביא כסף. הזכרנו מקודם את האפשרות שיש, שיש לתת גביע, לתת משהו. אבל אם אין, קורה. או לפעמים קורה, אני פעם זה קרה לי, שחתן הגיע לחתונה, שכח להביא את הטבעת. נדיר, אתם לא מאמינים שיש דבר כזה, אבל זה קרה. שכח להביא את הטבעת. מה עושים במקרה כזה? או, זה קורה, פה זה מדובר בסכום רציני. אמרנו, זה 250 שקל היום, פעם זה היה פי כמה. מה קורה שאדם מגיע ואין לו? אז אמרנו קודם שמתנה על מנת להחזיר נקראת מתנה, אבל זה צריך להיות קודם כל שלו. זאת אומרת, הכסף צריך להיות קודם כל של הבן אדם, נגיד בחתונה, זה צריך להיות קודם כל שלו, לא מושאל לו, אלא שלו, שלו, והוא אחר כך מקדש בזה אישה. כן? זאת אומרת, פדיון הבן, זה צריך להיות של האבא, שאחר כך הוא פודה בזה את הבן שלו. אז מה עושים בדרך כלל מקרים כאלה? אומרים, זו אישה חכמה, אומרים, יש לך טבעת, מי זה טבעת? תני אותו מתנה גמורה. תני אותו מתנה גמורה לחתן, ואז הוא יכול לקדש. אני נותנת לזה בשביל הטקס תיקח לי רגע, זה לא שווה כלום, רק לכן צריך דווקא אישה חכמה. ייתן מתנה גמורה, שיש לו גם מתנה גמורה, ואז עם זה הוא עושה את הקידושים. אותו דבר פה בפדיון. אם האבא אין לו, לא הביא, שכח, אין לו כסף. הכהן נתן לו 5 מטבעות מתנה גמורה. צריך להיות כהן חכם שמבין את העניין הזה. או מישהו אחר. ייתן לו כלי כסף או כלי יקר, אפילו טבעת זהב. אם יש טבעת זהב ששווה יותר מ-250 שקל, כן, תן אותה. אפילו טבעת יהלום. אנחנו בחידושים משתדלים שלא יהיה טבעת יהלום, מכיוון שאישה לא שמחה דעתה. אבל פה אם הכהן אומר, אני כן שמחה דעתי. מתאים לי. גם אפשר. דבר שהוא שווה את הסכום הזה, יכול האדם לפדות את הבן שלו עם הטבעת או עם הכלי הזה היקר. יש מקרה של שאלה מה קורה אם לא עליכם, האבא לא נמצא. האם כשהאבא לא נמצא, מי עושה? מה קורה מהפדיון? איך עושים את הפדיון? מה עושים? יש בזה שתי דעות. יש דעה אחת, אומר אותה הרמה, מביא אותה גם התז, אומר, המצווה היא על האבא. אם האבא לא נמצא, לדוגמה, נגיד אבא גוי. או אבא נמצא בבית סוהר, פעם הייתי במעשה כזה. אבא היה בבית סוהר. מה עושים בקרה כזה? יש דעה אומרת, אומר איזה הרמה, הבן הוא לא בר חיוב, האמא לא יוכל לפדות. מה עושים? חכים אותו עד שיהיה בר מצווה, והוא יפדה את עצמו. כדי שלא ישכח, מה עושים? עושים עליו שרשרת. וכתוב עליו, על השרשרת, הבן הזה הוא בכור, לא נפדה. הוא מיד, תיזהר את השרשרת, אל תוריד ממך.
זה מופיע, הרמב"ם מביא את זה, כן? זו דעה אחת, אומרת, דעה אחרת אומרת, לא. בית דין הוא נציג הציבור, הוא שליח של הציבור. בתור שליח, הוא ממנה את הסבא, או את הרב, אתה תהיה שליח שלו, שתעשה את הפדיון עכשיו. למה עושים את זה ככה? כדי שלא ייווצר מצב שישכחו, כמו הסיפור שהזכרת לכם מקודם. יכול להיות מצב שבו אדם, אנשים ישכחו את חובת פדיון, והילד הזה יאבד לו השרשרת, או סיבה אחרת, והוא ילך כל החיים שלו לא פדוי. כבר היו מעשים שפגשנו אנשים, בגיל מבוגר לא עשו להם פדיון הבן. לא ידעו מזה. עושים, במקום עושים פדיון, זה גם מישהו שהוא בן 50, עושים פדיון עם ברכה. אם בטוח שהוא לא עשה אף פעם פדיון. כשהייתה עלייה גדולה מרוסיה, עשו הרבה פעמים פדיון יחד עם הזה. ויש גם שאלה, מה קורה עם אדם, עושים לו גם פדיון וגם ברית. מה עושים קודם? את הפדיון או את הברית? זו השאלה, נכון? למה לפעמים קורה, לא עליכם, ילד חולה, וברית אי אפשר לעשות לו, כי הוא עדיין לא הגיע למשקל, הוא הגיע לבריאות שלו, אבל 30 יום של הפדיון כבר הגיעו. אז אם זה לא יוצא באותו יום, עושים, יכול להיות מצב שבו יעשו את הפדיון לפני הברית. אבל אם זה יוצא באותו יום, מכיוון שהסדר הטבעי הוא ברית ואחר כך פדיון, עושים קודם את הברית, אחר כך את הפדיון. אבל אם אי אפשר לעשות לו ברית, כפעמים יש כל מיני סוגי מחלות וכל מיני בעיות של, לא נפרט אותם כעת, שבגלל זה דוחים את הברית, לא מעכבים בגלל זה את הפדיון, עושים פדיון, למרות שהילד הוא עדיין לא מהול וזה לא מעכב. יש עוד מקרים, יש מקרה, מה הדין? יש שאלה. ואישה שהייתה גויה, התעברה מגוי, התגיירה תוך כדי הריון, וילדה. האם הילד הוא חייב בפדיון או לא חייב בפדיון? זאת השאלה. מכיוון שאמרנו שההלכה היא קשורה בפטר רחם, מה זאת אומרת פטר רחם? תלוי בלידה, כן? והיא ילדה אותה, כשילדה אותה הייתה יהודיה, אז הוא חייב בפדיון. וזו דוגמה למשל למציאות שבו האבא לא יכול לפדות, והבן אבל זה חייב בפדיון. אז במקרה הזה אמרנו שיש שתי דעות, שהרב עליו השלום היה נוהג כמו הדעה השנייה, דהיינו כמו הדעה שאומרת, תעשו פדיון עכשיו בן חודש. למה? קודם כל, לא מאחרים מצווה, הבא על ידך, אל תחמיצנה. ב', יש חשש שישכח. לכן, עדיף את הפדיון כשהוא קטן, דרך הסבא או דרך מאן דהוא אחר, ולא לשים את השרשרת שאמרנו לכם, כדי שהדבר הזה לא יישכח. הזכרנו מקודם, דין של פדיון שעושים אותו בשבת שלא עושים, זאת אומרת, דוחים אותו למוצאי שבת. מה קורה כשיש פדיון ביום שישי? שישי, אנחנו יודעים שבדרך כלל עדיף לא לעשות סעודות, למה? כדי שאדם יבוא לשבת עם תיאבון, לא יבוא לשבת בלי תיאבון. יש כאלה שבכלל לא אוכלים לחם ביום שישי. ויש כאלה ש... למה? כדי שלא ייווצר מצב שיהיו... אוכלים רק אורז ודברים כאלה, וגם כן לא אוכלים סמוך לשבת, רק בצהריים כדי שיבוא לשבת כשהוא... עם תיאבון, כבוד שבת, כן? מה הדין שיש פדיון ביום שישי? מה עושים איתו? האם עושים או לא עושים? ואם עושים, אז מבטלים את הסעודה או לא מבטלים את הסעודה? אז כתוב בהלכה, כך כמו השולחן ערוך, אסור לקבוע בערב שבת סעודה ומשתה שאינם רגילים בימי חול. למה? כדי שיכנס לשבת כשהוא תאהב לאכול. וכל היום בכלל האיסור. אבל סעודה שזמנה ערב שבת, כגון ברית ופדיון הבן, מותר. כן? אבל גם אז, כשאתה עושה פדיון, תשתדל שהסעודה תהיה כמה שיותר מוקדם. בברית, אנחנו משתדלים שיהיה בהשכם אברהם בבוקר. גם פה, תתחשב במשפחה כמובן, אתה לא יכול להגיד לאלה שמתעלבים ותגיעו בנץ ובתיקין, אבל כמה שיותר מוקדם. וכך כותב בן איש חי, מי הוא ייזהר? שתהיה קודם שעה עשירית, דהיינו לפחות שעתיים לפני, הכוונה בשעות זמניות. אז אם היום הוא 12 שעות, שעה עשירית זה שעתיים לפני הלילה. וכל מה שאפשר להקדים, יקדים. כן, כך כותבת ההלכה.
יש ברכה מיוחדת שמופיעה בגאונים, הגאונים מביאים אותה, שאחרי הפדיון הבן מברכים אותה. שם כתוב, ברכה, נוסח ארוך, תראו אותה מופיעה לפעמים בסידורים. ובזמן הגאונים הם מברכים אותה בשם המלכות. ויש דיון, לא רק פה, אלא בשורה ארוכה של הלכות, האם מברכים ברכות שלא הוזכרו בתלמוד. הברכה הזאת שכתוב שם, לא מוזכרת בשום מקום בתלמוד, אבל הגאונים מביאים אותה. הטור מביא אותה ואומר, הראש אמר, לא מברכים, מה זה ברכה הזאת? לא נהגו את הברכה, לא כתוב בגמרא, לא מבטחים. יש למשל, יש ברכות, ברכות לחתן וחתונה מברכים, יש כל מיני סוגים של ברכות, או למשל יראו עינינו, כן? שיש כאלה שנוהגים לומר אותם בערבית, לפני, אחרי ברכות קריאת שמע, יראו עינינו וישמח לי עינינו ותגיד, כן, אומרים אותה, לפני 18 אחרי ברכות קריאת שמע. בארץ לא נוהגים, יש אנשים שיעלו ממרוקו שנהגו לומר אותם אפילו בארץ. כן, יש לזה אפילו מנגינה מיוחדת. הקשו עליהם, הרי זה לא מופיע בגמרא, איך אפשר לומר אותה? גם אשכנזים אומרים אותה? פה בארץ, לא ראיתי שאומרים. יש, הנה, הנה, שם הנעדות עכשיו, שאשכנזים בבית שמש, יש מקומות שאומרים אותה. חסידים. בחוץ לארץ היו נוהגים לומר אותה. להלכה, הרב עליו השלום היה אומר, אנחנו לא נוהגים לומר ברכות שלא מוזכרות בגמרא, לא אומרים אותן. ובכלל זה גם הברכה הזאת של ברכה שמופיעה לפדיון הבן. כן, זו ברכה ארוכה, אנחנו לא אומרים אותה. למה? מכיוון שלא, אבל מה? אפשר לומר כל ברכה בלי שם המלכות. לכן, תאמר את הברכה איך שהיא בלי שם המלכות. אותו דבר, יש כאלה כתוב שהיו אומרים שאם נעשה להם נס, אומרים נשמת כל חי, כולל השתבח, כולל הברכה של השתבח. כן? ובאמת, אדם רוצה להלל, לשבח הקדוש ברוך הוא, למה הוא אמר את הברכה? אבל זו לא תקנה שמוזכרת בגמרא. נכון, הברכת השתבח זה כן תקנה, אבל לא באופן הזה. זה הוזכר בבוקר, אתה יכול לומר את זה בתפילת שחרית. אתה לא אומר את זה על ניסים שקרו לך את נשמת כל חי. אז לכן אומרים את זה בלי הברכה. כל ברכה שלא נתקנה בגמרא, אנחנו פוסקים. אומר, שוב אני אומר, אבל הטור מביא בשם הגאונים, שהם היו כן מברכים ברכות כאלה, אף על פי שלא הוזכרו בגמרא. יש למשל גמרא, הסיפור בגמרא על רבי יהודה, רבי יהודה בר אלי, שהיה, יש לו ברכה מיוחדת, אשתו הייתה מכינה בגד מיוחד, והוא היה כל כך שמח, הבגד הזה, מברך ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שעתני מעיל. בהלכה אין ברכה כזאת, אבל בגמרא זה מוזכר. שהוא מרוב שמחה, בירך ברכה. הוא אומר, איך אתה יכול ברכות שלא... אתה תנה, איך אתה אומר ברכה שלא נתקנה ידי חכמים. אבל יש דעות כאלה בהלכה שאומרות שגם ברכות שלא נתקנו ידי חכמים, אנחנו אומרים אותן. למנהג ההלכה שאנחנו נוהגים בו, לא אומרים אותו. אם תראו מישהו שמברך, אל תתמהו, הנה, זה מופיע כבר מתשובות הגאונים, וכמו שאמרת לכם, יש עד היום אנשים שנוהגים ככה לעשות, ובקודש יסודם. זה דברים שיסודם בקודש. אני מזכיר את הלכות האלה כדי שנדע את החשיבות של המצוות האלה. אנחנו הזכרנו את כל הדינים האלה של דיני פדיון הבן. אמרנו קודם כל, מי שאין לו ילדים, יהי רצון שההלכות האלו בשביל ההלכות למעשה. שיהיה להם ילדים בריאים ושלמים ושמחים, ויעשו להם פדיון וברית ובר מצווה וחתונה. וזה גם כן, פדיון הזה, זה כדי להזכיר שעם ישראל נפדה מבין האומות. ברוך השם, אנחנו חצי מעם ישראל כבר כמעט פה. יש את חצי שנמצאים בגלות, בחוץ לארץ, בצרפת, באירופה, באמריקה, בדרום אמריקה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יפדה אותם מבין האומות ויביא אותם לפה. וגם הקדוש ברוך הוא יפדה מי שצריך מכל צרותיו. ונזכה תמיד לזכור כולנו שהמצווה הזאת נועדה להזכיר לנו ולכל העולם כולו שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים. ונתן לנו את תורתו. ולא סתם בחר, אלא בחר בנו כבן בכור.
ובתור בן בכור נתן לנו את ארץ ישראל, שלא יערערו עלינו. תראה מה קרה לפרעה, תיזהרו, אה? יהי רצון נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. נדל ויתקדש, שמי רבה. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב ושיחה. בחי יכון וביום יכון וחיי דכל בת ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מי רבה מברך לעלם ומעל מיה יתברך והשתבח ותפאר ותרומם ותנשא ותדר ותעלה ותלל שמי דקודשה בריחו לילה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה עד המירן והנועבים ורו אמן על ישראל ועל הרבנם התלמיד דהום וכל תלמידי תלמיד דהום דעסקן בוריתה קדישה די בהתראה דין ודי בכל אתר ואתר ילה מלכון חינה וחסדה ורחמם לקדם הרי שמיה והרעבים ורו אמן יש למה רבה משמיה, חיים וסבא, וישועה ונחמה, משזבה, רפואה, גולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל, ואמרו אמן.